מה קורה חברים? אתם בערוץ חמסין, ערוץ שמביא ועושה דברים מזויים מסין. מה שעשינו בסרטון הקודם, הכנסנו את הסליים בתוך המקרר, ואני רוצה להראות לכם מה יצא. ממש רק עכשיו הוצאתי את זה מהמקרר, תסתכלו איזה נראה. תסתכלו, ממש קשה נהיה. בוא נוציא אחד. תסתכלו, ממש יצאו כמו הפרצופים. תסתכלו. וגם השתנה הצבע. זה הצבע המקורי שלהם. אז בוא נוציא את כולם. ומה שהכי מעניין אותי, אם אחרי הפשרה זה יחזור לו סליים. זה ממש מעניין. הנה תסתכלו, כל אחד יש לו את הפרצוף משלו. אני אצלם תוך כדי סרטון, נעשה גם אנבוקסינג וגם עוד דברים, ואני מקווה שזה יפשיר עד אז. אם לא, אז בסרטון הבא אנחנו נראה אם זה חזר לו סליים. אוקיי חברים, אז בואו נחזיר את הדובים. אנחנו ממשיכים לאנבוקסינג. חבילה קטנה אחת, גם מתחילים להגיע לחבילות, אז אני רוצה יום אחרי יום להוציא לכם סרטונים, אז אני לא אחכה לשתי, שלוש, ארבע חבילות עד שזה יגיע, גם לפעמים זה נתקע, אז אני עושה אנבוקסינג תוך כדי וגם עושים כל מיני דברים אחרים. אוקיי, אז בואו נראה מה יש לנו פה. זה דרך אגב חבילה שהזמנתי אותה מאלי אקספרס. זה נורה אנטי סטרס. תסתכלו, גומי דביק ועוד דברים הזויים אפשר לעשות איתה. הנה, תסתכלו. ככה, ככה, אבל זה לא מתנפח. אל תנסו לחבר אותה למנורה רגילה, כי זה נורא אנטי סטרס, לא צריך לחבר אותה. אוקיי, אז אנטי סטרס מגניב. אם אתם יושבים ככה ב... לא יודע, מתעצבנים, משהו בא לכם לשבור משהו, אתם באים ולוחצים, שוברים את המנורה הזאת, שוברים ככה. או לוחצים עליה מכל הכוח, לא משנה מה, זה לא נשבר. זה היה דבר להיום. מה אני יכול להגיד, בינתיים הדברים האלו לא אפשרו עדיין. אם זה יחזור להיות סליים, אז אפשר לעשות עוד דברים איתם. אוקיי, זה דברים שעשינו היום. אל תשכחו, באינסטגרם שלי עד חצות יש הגרלה על סכין אשראי, אז מה שאתם צריכים סך הכל רק לעקוב עליי באינסטגרם וזהו. אוקיי חברים, אז אם אהבתם את הסרטון, שימו לי לייק, תעשו סאבסקרייב לערוץ, תפעילו פעמון, תעשו שיתוף לחברים, וכמובן נתפגש במוצר הבא שהגיע. ביי ביי.